פרק ה. שוטטו בחוצות ירושלים, וראו נא ודעו ובקשו ברחובותיה. אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט מבקש אמונה ואסלח לה. ואם חי אדוני יאמרו, לכן לשקר ישבעו. אדוני, עיניך הלא לאמונה, הקית אותם ולא חלו, כליתם מאנו קחת מוסר, חזקו פניהם מסלע, מאנו לשוב. ואני אמרתי, אך דלים הם, נועלו כי לא ידעו דרך אדוני משפט אלוהיהם. אלך לי לגדולים ואדברה אותם, כי הם ידעו דרך אדוני משפט אלוהיהם, אך הם יחדיו שברו עול, נתקו מוסרות. על כן, הקם אריה מיער, זאב ערבות ישודדם, נמר שוקד על עריהם. כל היוצא מהנה יתטרף, כי רבו פשעיהם, עצמו משובותיהם. אלא זאת אסלח לך, בנייך עזבוני, וישבעו בלא אלוהים, ואסביע אותם, וינאפו, ובית זונה יתגודדו. סוסים מוזנים משקים היו, איש אל אשת רעהו יצהלו. העל אלה לא אפקוד נאום אדוני, ואם בגוי אשר כזה לא תתנקם נפשי. עלו ושרותיה ושחטו, וחלה אל תעשו, הסירו נטישותיה, כי לא לאדוני המה. כי בגוד בגדו בבית ישראל, ובית יהודה נאום אדוני, כי חשוב אדוני, ויאמרו לא הוא, ולא תבוא עלינו רעה, וחרב ורעב לא נראה. והנביאים יהיו לרוח, והדיבר אין בהם, כה יעשה להם. לכן כה אמר אדוני אלוהי צבאות, יען דברכם את הדבר הזה, הנני נותן דברי בפיך לאש, והעם הזה עצים ואכלתם. הנני מביא עליכם גוי ממרחק, בית ישראל נאום אדוני, גוי איתן הוא, גוי מעולם הוא, גוי לא תדע לשונו ולא תשמע מה ידבר, אשפתו כקבר פתוח, כולם גיבורים, ואכל כצירך ולחמך, יאכלו בניך ובנותיך, יאכל צונך ובקריך, יאכל גפנך ותאנתך, ירושש ערי מבצריך, אשר אתה בוטח בהנה בחרב. וגם בימים ההמה נאום אדוני, לא אעשה איתכם קלה. והיה כי תאמרו, תחת מה עשה אדוני אלוהינו לנו את כל אלה, ואמרת עליהם, כאשר עזבתם אותי ותעבדו אלוהי נכר בארצכם, כן תעבדו זרים בארץ לא לכם. הגידו זאת בבית יעקב, והשמיעוה ביהודה לאמור, שמעו נא זאת, עם שחל ואין לב, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, האותי לא תיראו נאום אדוני. אם מפני לא תחילו, אשר שמתי חול גבול לים, חוק עולם ולא יעברנהו, ויתגעשו ולא יוכלו, והמו גלב ולא יעברונהו. ולעם הזה היה לב סורר ומורה, סרו וילכו. ולא אמרו בלבבם, נירה נא את אדוני אלוהינו, הנותן גשם ויורה ומלקוש בעיתו, שבועות חוקות קציר ישמור לנו. עוונותיכם היטו אלה וחטאותיכם מנעו הטוב מכם, כי נמצאו ועמי רשעים, ישור כשח יקושים, הציבו משחית אנשים ילכודו, ככלוב מלא עוף, כן בתיהם מלאים מרמה, על כן גדלו ויעשירו. שמנו עשתו, גם עברו דברי רע, דין לא דנו, דין יתום ויצליחו. ומשפט אביונים לא שפטו, העל אלה לא אפקוד נאום אדוני. אם בגוי אשר כזה לא תתנקם נפשי, שמה ושערורה נהייתה בארץ. הנביאים ניבאו בשקר,
והכהנים ירדו על ידיהם, ועמי אהבו חן, ומה תעשו לאחריתה?